שלום לכם, כאן דקלה מור, על ידי יושב היום אדם מאוד מעניין, שלומי חסקי, שלום שלומי. שלום דקלה. שלומי חסקי הוא מומחה לכתיבה ולעריכה לשונית, הוא הקים ב-1998 את אות למופת, וספרים רבים שהוא עומד מאחוריהם הפכו לרבי מכר במגוון ז'אנרים. שלומי, יש לנו כאן על השולחן מבחר ספרים שאתה ערכת במהלך שנות עבודתך הארוכות. בוא תבחר איזה ספר אחד ונתחיל, ספר לנו על התהליך איתך. הספר הראשון שאני בוחר, לצורך העניין, מתוך הערימה, זה הספר של אהוד ערן, תמצית געגוע. זה סיפורו של ארז גרשטיין, תת אלוף ארז גרשטיין, והמלחמה בלבנון. מה בעצם פה עשיתי? קיבלתי את הטקסט עם אהוד ערן, וביצעתי בו גם עריכת תוכן וגם עריכת לשון. נכון שעורכים לפי חוקי האקדמיה ללשון עברית, אבל לכל טקסט יש מוזיקה, לכל טקסט יש ריתמוס, טמפו, ועורך מקצועי ומיומן צריך לדעת להקשיב למוזיקה של הטקסט. כאשר אתה מקשיב למוזיקה של הטקסט, מוזיקה זה בעצם שווה סגנון של הכותב, אתה לא משנה לו את הסגנון, אתה בעצם שומר על המוזיקה שלו, ואתה מכניס את התיקונים שלך בלי לפגוע לו במוזיקה, בסגנון שלו. באתי לתחום הזה כי אני אוהב מילים. כלומר, אני גר בהם, אני מקשיב להם, ואני נוגע בהם. גם אחרי כל השנים האלה, לכל פרויקט, לכל ספר, אני פשוט ניגש כאילו זה הפרויקט, הספר הראשון בחיי. אני רואה פה על השולחן באמת ספרים שחלקם נכתבו על ידי אנשים מפורסמים וחלקם הפכו להיות רבי מכר. אתה אבל לא עורך רק עבור אנשים מפורסמים. גם מישהו מן השורה, אדם מן השורה שכתב איזשהו ספר ורוצה להוציא אותו אל האור יכול לבוא אליך, נכון? כמובן, כמובן. בתקופה האחרונה יצא ספר שאני חתום עליו ככותב. וזה על איש הסוד והקשר של הרבי מלובביץ' עם כל הצמרת מדינית ביטחונית הישראלית משנות ה-60 ועד שנות ה-2000. אז רגע, אז אתה עכשיו בכובע של כותב, אתה לא רק עורך לשונים ועורך ספרים, אלא אתה בכובע של כותב. גם כותב כמובן ספרים, וגם אפילו כותב ספרי שירה. אפילו ספרי שירה. אז יש לך ספר שירה שקוראים לו האקדמיה ללשון מגומגמת? כן. ועוד מעט יוצא ספר שירה נוסף שלך, אבל מה זה השם הזה, האקדמיה ללשון מגומגם? מותר להגיד שאני מגמגם גאה. זה פעם ראשונה אני שומעת. כל השנים, כלומר, מי שהייתי ילד, אני מגמגם. או כמו שקוראים לזה בעברית, כבד פה וכבד לשון. כלומר, את יודעת, לא תמיד. ואת יודעת. ודווקא אתה עושה עריכה לשונית, זה יפה. את יודעת, בהפוך על הפוך. האקדמיה ללשון מגומגמת, זה חלק הדרך שלי, מהאג'נדה שלי, תשמע כזה גדול, האג'נדה שלי להפוך לימון ללימונדה. אז אם אתם סופרים אולי בשלב בוסר, אולי בשלב קצת יותר מתקדם, ואתם רוצים לתת לספר שלכם או ליצירה שלכם את מגע הקסם של שלומי חסקי, שהוא גם בעל ניסיון וגם שוחה בתוך המילים, אתם מוזמנים להתקשר עכשיו אל הטלפון שנמצא על המסך, ואפשר גם להיכנס לאתר האינטרנט, אות למופת, הכתובת שלו, גם היא נמצאת עכשיו על המסך, לקבל עוד פרטים על שלומי חסקי. תודה רבה לך שהייתי איתי כאן היום. תודה רבה לך, דקלה. מאוד נהניתי. גם אני. תודה רבה לכם, כאן דקלה מור, להתראות.